חזרנו לעכשיו ברשת. גואל ואוסנת, איפה אתם הולכים לבלות את ליל הסדר הקרוב, את חג הפסח? אני מארחת בבית, בארץ, את ההורים שלי. גואל, בארץ? ברור. ניצלתם, אתם רוצים... לא, רגע, אני רק שאלתי מינימוס כדי לעשות הובלה לאייטם. אני תכף חוזר אליכם גם לשמוע מה הכנתם ומה בישלתם, אבל רגע. עוד לא בישלנו, מה בישלנו? מרוקאים, אנחנו לא בשלים מהיום. מה תבשלו, מה תבשלו, לא צריך ליפול עליי על כל דבר. אבל יש כאלה שלא יישארו בארץ, ובואו תראו מה מחכה להם. בבקשה, תראו את התמונות האלה מנתב"ג. אתמול, בלילה, שלשום, אפשר לראות את התמונות? מדהימות, הנה, תראו את הדבר הזה. זה הסרטונים. תראו, אתם רואים שם בקצה מה קורה? פשוט תור מטורף. יהודה, חוויתי את הדבר הזה בחודש האחרון כמה פעמים. איך היה? מי כמוך יודע. סיוט מתמשך. אגב, אני ממליץ לכל הצופים, 4 שעות לפני הטיסה תגיעו, כי הסיוט שמתנקז בחלק הזה הוא פשוט בלתי נסבל. אני כמעט איבדתי טיסה, כי פספסתי טיסה שהייתה מאוד חשובה לי, כי לא לקחתי בחשבון את העומסים הללו. גלעד ילון כתב ויינט, כתב שלום לך, מה שלומך? אהלן, מה שלומכם? בסדר, בסדר גמור. גלעד, תגיד, מה נשתנה בשדה התעופה? קודם כל, אני באמת ביקרתי מנתב"ג שבוע שעבר, ומה שאנחנו רואים זה פשוט צוואר בקבוק שנוצר כתוצאה מכך שהישראלים חיכו לזמן הנכון לטוס, ליעדים מעבר לים, לחופשות שהן, צריך להגיד את האמת, קצת יותר זולות ומשתלמות ממה שקורה בארץ, בטח בזמן חופשת הפסח. ובעצם אין כוח אדם בנתב"ג, לא משנה איך תשחקו עם זה ומה תנסו לעשות, מנסים שם להזיז את הכוחות, לפתוח את טרמינל 1, לעשות צ'קינים שונים למי שלא שולח מזוודה, לא משנה איך תשחקו עם זה, נתב"ג לא ערוך לקבל את עשרות אלפי... אבל גלעד, מה קרה פתאום? זאת אומרת, היינו כבר... שנתיים לא יצאו מפה, שנתיים לא היו פה טיסות. זה פשוט עומס של יוצאים. גם היינו כבר בעבר עם עומסים. מה, יש איזה בדיקות קורונה חדשות? יהודה, הוא נתן תשובה, כוח אדם. אין להם כוח אדם שם. אבל זה מה שרציתי לשמוע מגלעד. אם אתה מגיע לעמדה של צ'קין, ומתוך 7 עמדות, רק 2 עובדות, אז אתה מבין שהחבר'ה פה הולכים להתקע. אבל אני חושבת שזה גם משהו שקשור גם לחברות התעופה, שהן מקצות מעט כוח אדם וזה. תראו, חברות התעופה הן אחראיות על חלק גדול משירותי הקרקע. בדיוק. אנחנו לא מדברים עכשיו על ההפתקה. בסופו של דבר אנחנו טסים עם טיסה. איקס צריך להיות לכל חברה כזו. כוח אדם שבא ושואל אותך ועוזר לך בצ'קין, בואו נזכיר שגם עדיין צריך להציג כל מיני מסמכים, אמנם לא כמו לפני שנה, אבל עדיין יש מדינות שמבקשות או תעודת מתחסן, או תו ירוק, בדיקת קורונה. הדברים האלה מעכבים את כל הדברים שגם ככה לוקחים זמן בנתב"ג. זה מה שאני רוצה להבין, הסיפור של הקורונה, סיפור של הבדיקות האלה, וגם אנשים שיצאו לחל"ת ולא חזרו. נכון, אנשים חזרו לחל"ת, לא חזרו, החברות תעופה וגם נתב"ג, רשות שדות התעופה, ואנחנו רואים את זה אגב גם בגבולות היבשתיים לסיני ולירדן, חסר כוח אדם. זה לא אומר שאנחנו... אני אגיד לך מה, הסיפור זה שבגלל שגם בשבוע שעבר דיברו על זה שמקדם ההדבקה עולה, אז החברות תעופה לא רוצים להחזיר עדיין את כל כוח האדם, ולכן זה יוצר... גלעד, מה הצפי? רגע, חברים, אין לי זמן. גלעד, מה הצפי? גלעד, רק ממש בכמה משפטים, מה הצפי לשבועות הקרובים לטסים? מה ההמלצות? אוקיי, אז קודם כל, כמו שאמרתם, צריך להגיע לפחות 3.5, אם לא 4 שעות לפני. כן. אני ממליץ מאוד לוודא מראש, זה נשמע מובן מאליו, אבל אנשים לא בודקים את זה, לבדוק מה המסמכים שצריך. כי גם זה קורה שכשאתם מגיעים ולא בודקים מה אתם צריכים, אתם גם מעכבים את האנשים שמאחוריכם בתור. כן. אז צריך לבוא לנסות שיהיה כמה שיותר מוכנים מראש. אתם יודעים, זה נשמע מובן מאליו, אבל להגיע, להראות את המסמכים, להראות את הדרכון, לדעת מה היה שתשים אליו. לבוא עם זמן ולהיות עם הרבה מאוד סבלנות, כי אם לא נהיה שם, כולנו יכולים לטוס בסופו של דבר, אבל אני מקווה שזה התמונות שנראה וזה לא יהיה יותר גרוע. לדעתי בפסח זה הולך להיות אפילו פי כמה וכמה. גלעד ילון כתב חופש של ויינט, תודה רבה רבה שהצטרפת אלינו.